Happy Daylight Warriors, Zohar Va'era, verse 69. Ve'al da Moshe itra'im demila gara mine, bar ha'hu zimna demalilat leitra'ama aloyi, bezimna dikhtiv ume'az bati el par'o ledaber bishemecha, מיד וידבר אלוהים אל משה. תח הזה, דאחי הוא דשרה מילה למללה ופסק לה, בגין דעד לה מתה זמנה, דכתיב וידבר אלוהים וגומר, ופסק ואשלים קלה, הדאו דכתיב ויומר אליו, אני אדוני, בגין דדיבור הווה בגלותה, ולה מתה זמנה למללה. Verse 70. בגיני כך משה להבה שלים מילה בקדמתה, דאי הוא קול, ואתה בגין דיבור, לאפקה למין גלותה, כיוון דנפק מין גלותה, והתחברו קול ודיבור, כחדה בתורה דסיני, השתלים משה, ויתסה וישתכח כדן קול ודיבור, כחדה בשלימו. Verse 71. תח הזה, כל יומין דהבה משה במצרים דבעה לאפקה מילה מן גלותה למליל מילה, דאי הוא דיבור, כיוון דנפק מן גלותה והתחבר קול בדיבור, ההוא מילה דאי הוא דיבור, אנהיג ודבר לון לישראל, אבל למליל עד דקריבו לתורה דסיני, ופתח באורייתא דהכי התחזה, ואי תמה כי אמר אלוקים פן ינחם העם, לא כתיב כי דיבר, אלא כי אמר דאי הוא רעותה דליבה בחשי, והאוקימנה. Verse 72. וידבר אלוהים אל משה ויומר אליו, אני אדוני. רבי יהודה פתח, קמתי אני לפתוח לדודי, ודודי חמק עבר וגומר, קמתי אני לפתוח לדודי, דה קלה. תח הזה, כנסת ישראל קד איהי בגלותה, קלה הסתלק מינה, ומילה השתכח מינה. חמדת אמר, נעלמתי דומיה, ואי התער מילתה, מה כתיב ודודי חמק עבר, דה קלה הסתלק מינה, ופסקה מילה, ועלדה וידבר אלוהים אל משה, שריעת למללה ופסק ושתיק, לבטר אשלים קלה ואמר, ויומר אליו אני אדוני. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.